צהריים טובים לכולם. שמי יונתן אילת ממשרד דה אינבסטור. תודה רבה על השתתפותכם בוובינר למשקיעים של חברת אירובוטיקס. נמצאים איתנו מאיר קליינר, מנכ"ל אירובוטיקס, וישי קרולרוס, המנכ"ל הכספים. בשיחה השתתפו גם שלומי פוגל, יועץ לדירקטוריון, שמואל ינאי, מייסד סולר דרון, וארנון חלפי חורי, מנכ"ל זיזאפ מלאריה. בשלב הזה כולכם נמצאים במצב של האזנה בלבד. אנו נציג ונזכור את הפעילות של החברה מאז הנפקתה ותוכניות החברה להמשך, ונתייחס כמובן למידע פומבי בלבד. בסיום הוובינר נפתח את שלב השאלות והתשובות. ניתן לשאול כמובן שאלות בצ'אט או לשלוח שאלות אליי, אני אוסף אותן במקביל, נשתדל להתייחס לכל השאלות ככל שיתיר לנו הזמן. בשלב הזה אני מעביר את השיחה למאיר. מאיר, בבקשה. תודה יוני. שלום לכולם, תודה על הזמן ותודה גם לחברים שהצטרפו אלינו כאן שידברו במקביל אליי. בעצם באמת כמו שיוני הזכיר, המטרה היא קצת להגיד מה עבר עלינו בכמעט שלושה חודשים מאז שהחברה הפכה להיות בורסאית, ולזכור את הדברים שאנחנו עובדים עליהם. אז כאמור, אני מאיר קליינר, מייסד ומנכ"ל באירובוטיקס. אני מניח שחלקכם שמעתם אותי בעבר או שאתם מכירים את החברה בצורה כזאת או אחרת. אני רוצה ברשותכם להתחיל בלספר מעט על הטכנולוגיה שלנו באיזושהי הנחת עבודה שאני לוקח שאתם מכירים את אירובוטיקס בצורה כזאת או אחרת. אני עוד פעם מחדד בהתחלה את ה-added value המשמעותי שלנו. בסופו של דבר אירובוטיקס מייצרת דאטה אוטומטית וללא מגע יד אדם באופן מלא, שהדבר הזה מתאפשר על ידי תחנת הגינה שרחפן ממריא ונוחת בצורה אוטומטית לחלוטין, ובתוך תחנת ההגינה יש זרוע רובוטית שמחליפה מצד אחד את הסוללות שתמיד מחכות תאונות, ואנחנו שומרים את היחס האנרגטי שלהם בשביל לשמר רצף טיסה של 24/7, ומהצד השני יש לנו מקום לתשעה סנסורים שונים, כאשר כל סנסור מתעד אוסף סוג מידע אחר, ועל ידי זה אנחנו טסים 24/7 ואוספים סוגים רבים של דדאות במהלך הזמן שאנחנו באוויר. כמו שאתם רואים בצד ימין, היכולת שלנו לאחוז שטח ולאסוף סוגים רבים של דאטה מתבצעת בעזרת הזרוע הרובוטית. כמו כן, תחנת הגינה אחת בעצם מכסה שטח כיסוי אפקטיבי של כ-80 קילומטר רבוע. שוב, אני הזכרתי זה לא מעט בעבר, לסבר את האוזן, תל אביב היא כ-52 קילומטר רבוע, אז תדמיינו שמערכת אחת שלנו יודעת לתת שירותים 24/7, להיות עין באוויר כל הזמן, ולאסוף סוגים רבים של דאטאות. כמובן שהכלי לאיסוף מידע, שזאת תחנת הגינה, צריכה להיות מאוד יעילה, לעבוד תמיד, אנחנו כמובן מטפלים גם בצד הרגולטורי שעוד מעט אני טיפה אדבר על זה, אבל בסופו של דבר הלקוחות שלנו מעוניינים בדאטה, בווידאו ריל טיים ובכל האנליטיקות שאנחנו נותנים בקצה. יש לנו מקום לתשעה סנסורים שונים, וכמו שראיתם בחלק מהשיתופי פעולה שאנחנו עושים, אנחנו מרחיבים את יכולות האספת מידע שלנו על ידי שיתוף פעולה כזה או אחר. כרגע אנחנו מרוכזים בחמשת הנושאים שאתם רואים כאן על המסך, שזה תמונות Still High Resolution, מרכיבים בעזרתם מודל תלת ממד בדיוקים מאוד גבוהים עד לכדי 2 סנטימטר לפיקסל, ובעזרת מודל תלת ממד כזה מדויק אפשר לתת שירותים מאוד רלוונטי למרחב העירוני, מחריגות בנייה, מכוניות שלא חונות כחוק, אפשר לוודא שיפועים של כבישים, חריצים בכבישים, ולבצע פעולות מנע. מה שרואים באמצע למעלה זה בעצם גיחה מטיסת ליידר, לייזר, בעזרתו גם מרכיבים מודל תלת ממד בדיוקים מאוד גבוהים, והיתרון המשמעותי שאפשר לטוס גם בלילה, זאת אומרת שאפשר לאסוף מידע גם כשאין אור יום, ועל ידי זה להעלות את הניצולת של המערכת עוד יותר. מצד ימין למעלה אנחנו רואים סנסור טרמי שרלוונטי מאוד ל-emergency response, ל-security ול-inspection. מצד שמאל למטה אנחנו רואים מצלמת וידאו עם זום אופטי 30, עם רזולוציית HD, וגם מאוד רלוונטי ל-emergency response, ל-security ול-inspection. ומצד ימין למטה אנחנו רואים בעצם יכולת של העברת משלוחים, במקרה הזה זה משלוחי חירום. אנחנו מאוד מאמינים בטווח הקצר והבינוני במשלוחי חירום, בין אם זה דפיברילטור, דוגמיות דם, תרופות, באמת בשביל להגיע למצב שעוזרים לכל הנושא של ה-public safety, ועוד מעט אני אדבר על זה טיפה יותר בעריכות, אבל בסופו של דבר, הכניסה שלנו כרגע ללקוחות היא תחת המטריה של ה-Smart Cities Public Safety, ששם אנחנו בעיקר באים לידי ביטוי. הדגש המשמעותי זה שוב, זה האוטומציה המלאה.
רחפן ממריא, אוסף נתונים ממספר סנסורים שונים מתעדים, מעלה לענן בצורה מוצפנת ומנגיש ללקוחות קצה בעזרת האפליקציה, הוויבית שאתם רואים מצד ימין למטה שנקראת Insightful, את כל התובנות תחת קורת גג אחת לפי זמן ומיקום. אני שוב אציין שלרוב אנחנו נותני שירות ולא מוכרים ארדוור, בדיוק מאותה סיבה שתחנה אחת יודעת לחסות כ-80 קילומטר רבוע, ויש הרבה מאוד לקוחות רלוונטיים במרחב הזה שאנחנו טסים שם. בשביל קצת פרופורציה, מה זה ה-80 קילומטר רבוע? 80 קילומטר רבוע, כמו שאתם רואים בדוגמה כאן, זה דוגמה ממפה בניו יורק, אתם מבינים שזה שטח מאוד מאוד גדול. וככל שנייצר תשתית במרחב העירוני או הסמי עירוני, נוכל לתת להרבה מאוד לקוחות אפשרות להשתמש במערכת, שוב, ללא מגע עד אדם, הם מקבלים בסוף רק את הדאטה בצורה מאוד זולה, כבעצם תחנה אחת משרתת מספר לקוחות. אני אגע בקצרה בנושא הרגולטורי, שהוא כמובן משמעותי בהתרחבות העירונית שלנו לפרוס ולשים את התשתית, כמו שאנחנו מראים כאן שניתן לעשות. דיברתי בעבר על הנושא הרגולטורי אל מול ה-FAA, ה-Federal Aviation Authority, הרשות תעופה אזרחית בארצות הברית, שאנחנו בשנתיים וחצי האחרונות בתהליך מאוד מאוד משמעותי איתם. אני חושב שאנחנו פורצי דרך שם בכל מה שקשור למבחנים, להתאמה של החוקים לגבי איך כלי טייס לא מאוישים מתחת ל-25 קילו אמורים להתנהל במרחב העירוני. כמו שאמרתי גם בעבר, אנחנו סיימנו את כל המבחנים שאנחנו יודעים נכון לנקודת זמן הזאת, ואנחנו מחכים לאישור הרגולטורי שיגיע. אנחנו צופים שנהיה החברה הראשונה, ואם לא, אז בין החברות הראשונות שנקבל את האישור הזה, ואנחנו מצפים לו. אנחנו באישורת האחרונה, זה לא שאלה של האם זה יקרה, זה שאלה של מתי זה יקרה, וכמו שכולנו מבינים, הנושא הרגולטורי הוא נושא כבד, הוא מאוד משמעותי, הוא לוקח את הזמן שלו, אבל בהחלט זה יקרה. אפשר להגביל את זה כמו שה-FDA שצריכים לאשר משהו, זה תהליך כבד, זה מאוד דומה גם אל מול ה-FAA, אבל אני מאוד מרגיש בנוח שאנחנו נקבל את האישור הזה בטווח הנראה לעין, מהסיבה שעברנו את כל המבחנים. נכון שזה תהליך מורכב, אבל בהחלט אנחנו באישורת האחרונה שלו. הדבר המשמעותי שקרה, שסיימנו את המבחנים ויש לנו את כל הספרות הרגולטורית, דרך אגב, מעל 25,000 עמודים, היא שהיכולות האלה והאישורים האלה בעצם מאפשרים לנו כן לבצע את המודל הזה של ריבוי תחנות בתוך המרחב העירוני בטריטוריות אחרות. למשל, בטריטוריה אחרת שהגענו אליה, הגשנו את כל הספרות ותוך פחות משבוע קיבלנו את האישור לטוס ולטוס בצורה מלאה ומעל אנשים. שזה באמת דבר שאין לו אח ורע בעולם, וכל התהליך של השנתיים וחצי בעצם מאפשר לנו לעשות את זה גם בטריטוריות אחרות, עוד לפני אפילו שיש לנו את האישור הסופי מה-FAA. ודרך אגב אני מזכיר, כן, וגם למי שלא מכיר, עדיין, ולמרות שאין את האישור הסופי, אפשר לעבוד ברחבי העולם וגם בארצות הברית, תחת אישור ספציפי שנקרא Bivilos Waiver, נקודתי לכל לקוח, שכמובן אנחנו עובדים ככה ויכולים להמשיך לעבוד ככה עד האישור המלא. מבחינת הפוקוס של החברה ואיפה אנחנו נמצאים היום, ואני חושב שתשמעו אותי לא מעט אומר את זה, הפוקוס העיקרי של החברה כרגע זה שיווק ומחירות. שלב הפיתוח הסתיים, אנחנו עדיין מתעסקים ברמה הפיתוחית באינטגרציה לסנסורים, לאפליקציות נוספות ולהגדלת היכולות התוכנתיות, אבל הפיתוח החומרתי הסתיים, הפיתוח הרגולטורי עד כמה שזה תלוי בנו הסתיים, ובאמת הדגש העיקרי כרגע זה על שיווק ומחירות. ובשלושת המישורים שאתם רואים שרשומים כאן בשקף הזה, זה בעצם הדברים שאנחנו מתעסקים בהם ביום יום. ומה זה אומר? מבחינת הקור ביזנס שלנו, זה אומר שכל עסקי הליבה, איך אנחנו הולכים עוד צעד ועוד צעד בשביל להרחיב את הפייפ ולהביא יותר עסקאות בדברים שהתעסקנו בהם בשנים האחרונות, ועוד מעט אני טיפה ארחיב על זה. המישור השני זה לקחת את טכנולוגיית הליבה שלנו, שזה בעצם האוטומציה המלאה, ולהביא אותה לידי ביטוי בשווקים שעד היום רובוטיקס לא הייתה שם. אבל בהסתכלות שהשווקים האלה יש להם פוטנציאל מאוד גדול, ושיש איזושהי הזמנה או קצה חוט כרגע, כבר שנכנסים לתהליך הזה בצורה מיידית. המישור השלישי זה שיתופי פעולה, גם טכנולוגיים וגם טקטיים, בשביל להרחיב את סל המוצרים שלנו, בשביל להביא ללקוח עוד יישומים, ועל ידי זה להגדיל את הרבניו של החברה. אם עכשיו אני אצלול ספציפית לכל אחד מהמישורים ונתחיל בקור ביזנס, אז כמובן שבקור ביזנס כמו שאנחנו מסתכלים, זה היתרון והמבדל העיקרי שלנו זה היכולת להיות 24/7 עין באוויר, עד כדי כמובן החלפת הסוללה בין נחיתה להמראה, העין באוויר
שנותנת מענה מהיר, מקצרת זמני תגובה, עם מגוון רחב מאוד של אפליקציות ויישומים ללקוחות, בגלל היכולת שלנו לשנות את הסנסור. כאמור, אנחנו פעילים בעולם של הסמארט אינדסטריאל, ומה שאנחנו מכנים שם זה כל המפעלים הגדולים והחכמים שנמצאים גם במרחב האורבני. יש לנו פעילות גם בארץ, בקריית גת. חתמנו לא מזמן הסכם שיתוף פעולה עם מפיץ בוויאטנם שמתעסק באוצרות טבע, שאנחנו גם שם יכולים לבוא לידי ביטוי בצורה אוטומטית ובצורה משמעותית, ואנחנו מלווים לא מעט חברות קונסטרקשן גדולות, שאנחנו נותנים להם פתרונות ברמה אפילו יומית של תכנון מול ביצוע לדברים שהם עושים. הלבל השני בעצם זה כל העולם של הסמארט סיטיז. כמובן שכ-IoT אנחנו ב-IoT יכולים להיות כלי מאוד יעיל, ובטח במרחב האורבני לאסוף מידע. אז כמו שגם פרסמנו, סיימנו בהצלחה את הפרויקט שהיה בסינגפור לפני מספר שבועות, שהוכיח את היכולת הזאת של להשתלב במרחב האורבני, גם ברמת התקשורת, גם ברמת האפליקציות, ומשם אנחנו מסתכלים באמת על העתיד של איך לקחת את זה, לשכפל את זה לפרויקטים נוספים, ואנחנו מבינים שתחת הסמארט סיטי, כל הנושא של הפאבליק סייפטי, עבורנו הוא יתרון משמעותי, כי עוד פעם, מהסיבה שאנחנו, עין באוויר, 24/7, אנחנו יכולים לתת פתרונות מאוד מאוד מעניינים לכל מה שקשור לפאבליק סייפטי, וזה בעצם מקשר אותי לנושא הבא. אנחנו התחלנו פעילות באיחוד האמירויות, וחסמנו שם בשנה האחרונה את העסקה הראשונה שלנו שם, עסקה די משמעותית עם גוף ממשלתי, שבעצם הפעילות שם הפכה להיות מבצעית מהראשון לאוקטובר. אנחנו טסים שם בתדירות מאוד גבוהה, ונותנים את כל מה שקשור לפאבליק סייפטי, ומכאן זה באמת מחבר אותי לשלומי פוגל. אני מניח שאני לא צריך להציג בפניכם מי זה שלומי פוגל, אבל אני כן אגיד שהוא מאוד עוזר לחברה, הוא כמובן יועד של החברה, והוא זה שלוקח אותנו יד ביד לכל האמירויות ובכלל הפוטנציאל שיש בו מפרציות. ביקשתי ממנו לבוא לסשן הזה וקצת להסביר מהנקודת מבט שלו גם על איך רובוטיקס במפרציות וגם על איך הוא רואה את הפוטנציאל שיכול להיות שם לאור היתרונות שרובוטיקס מביאים לשולחן. אז שלומי, אם אתה יכול לפתוח את המצלמה ולקחת את זה מכאן, אני אשמח. טוב, אז שלום לכולם. אני חושב שהחברה בעצם גמרה, אני קורא לזה הופעה חשובה מאוד באקספו, באמירויות, היא עדיין מופיעה שם, והיא נותנת פתרונות HLS-יות כאלה או אחרות למדינה, ואני חייב להגיד שאני שומע ביקורות מאוד טובות, ואני מאמין גדול שבמידה ונחבר, ואנחנו נצליח לחבר עוד שירותים נוספים פנימה, ויש להם מגוון שירותים שאין שום ספק שהחברה יכולה להיכנס אליהם, אנחנו נראה שדווקא במקומות כמו UAE, ששם הטכנולוגיה זה הבסיס שלהם, הם באמת משקיעים המון בטכנולוגיה, אפשר להגיע סליחה, למוצרים ולשירותים שבעצם יגרמו לחברה להתפתח בצורה מאוד מהירה. עד לרגע זה, נדמה לי, ישנם שתי מערכות או מערכת אחת, סליחה, ואנחנו מקווים שבעתיד יהיו לנו הזמנות נוספות, ובזמן הקרוב, ואני מקווה מאוד שזה יפתח את האפשרות למכור את זה בעוד מדינות שסובבות באזור. אני יכול להגיד שהמודל העסקי של מתן שירותים הוא הרבה יותר מאשר למכור ציוד, בדרך כלל שמוכרים ציוד למדינה, זה לוקח זמן, לוקח תקופה ארוכה, זה קאפקס שצריכים לשכנע את המדינה, לעומת זאת כשהם מגיעים למדינה והם אומרים לה, תשמעו, קחו את זה, אנחנו ניתן את זה כשירות ונמכור שעת אוויר או עבור השירות הזה, יש מגוון שירותים שמדינה צריכה או עיר צריכה, ואם שנייה אחת נעבור בכמה דקות מה אני חושב שצריך להיות, זה מזה שהעירייה רוצה לדעת האם המים בגינון עובד, האם הביטחון, האם עובד, האם בתי ספר השמירה נמצאת בכניסה כמו שצריך, האם נזילת מים, תאונה, במקרה זה אנחנו הוכחנו כשישנה תאונה, מרימים ישר את הדרון, והוא משדר בשידור ישיר לאן שהוא צריך לשדר את התמונה בשידור ישיר.
אנחנו, אין שום ספק שבעתיד הקרוב, אני מעריך שיהיו חידושים גם בתחום הזה, שבו נוכל לחבר עוד טכנולוגיות פנימה שיתנו ערכים מוספים אדירים למדינה עצמה. לא יוכל לפרט פה, אבל אין שום ספק שהפתרון שאתה באונליין משדר תמונה לאיזשהו מקום, למרכז דאטה, וממנו אתה מסיק את המסקנה, יכול לתת מגוון שירותים לנמלים, למשטרה, לצבא, למגוון חברות. שגילינו שבעצם רובוטיקס נמצאת במצב שבו יש לה בעצם קונטיינר קטן שיודע להתחמש כל הזמן בסנסור הנכון ובבטריה, ולשלוח בהנחיה לנקודת ציון את הדרון למקום הנכון. אז כך שאני מאמין גדול שאנחנו נוכל להביא עוד הזמנות. אני מאמין גם שזה יפרוץ להרבה ערים אחרות בעולם. כמובן צריכים לתת את הרישיונות הנכונים, ואם באמת יקבלו את זה מארצות הברית, אז באמת זה יהיה דבר ענק, ויפתח את הפתח להרבה ערים לייעל את שיטות העבודה שלהם בכל התחומים, ואני חושב שיש פה פוטנציאל מאוד גדול גם ב-UAE, רק כשלעצמה. ואני מקווה נוכל באמת לקדם את זה. שלומי, אני יודע שאין בן אדם כמוך שמבין בכל הנושא של המפרציות, ואם תוכל להתייחס לאיך העולם או בכלל המפרציות מסתכלות על פעילות שקורית בתוך הספציפית באמירויות, כלפי סקייל שאפשר לעשות אחד שזה קורה באמירויות. תראה, הדרך לעשות את זה בשונה ממה שמדינות אחרות עושות, על ידי זה שבעצם אנחנו נעזור לכם למכור מערכות כאלה עם אשראי לעשר שנים, אוקיי? ואז בעצם לא צריכים לקנות את זה ביום א', לשים 100% מהכסף, אלא לפרוס להם את זה לעשר שנים, ואין שום בעיה, זה מדינות חזקות שיודעות לממן, שאנחנו יודעים לממן אותם, אין שום בעיה בכלל. ועכשיו להתחיל למכור שעות עבודה. אז אם העירייה רוצה עכשיו שעה ביום בתחום ספציפי בגינון, אז אוקיי, תשלמו כסף. אם אתם רוצה למשטרה לתת פתרונות או לתחומים ביטחוניים אחרים, להעלות דרון ברגע שיש להם איזה נקודה מסוימת שצריכה לבדוק, תתקדם ותגבה כסף עבור כל דבר. אתה בונה נמל חדש ואתה רוצה לוודא שכמות החול שיזרים מותנים על בניית הנמל, והיום היה כפי שתוכנן, אתה יכול לקבל את זה באונליין באותו יום, אתה לא צריך לשלוח סוברס ולא צריך לשלוח שום בן אדם לבדוק את זה. זאת אומרת, הפתרונות שהיום אנחנו מזהים, או דוגמה נוספת שהייתה לא מזמן, בגלל איכות הסביבה, כל מי ששורף דלקים באוניות שהוא ב-high sulfur, אסור לו להיכנס לנמל יותר. אז איך אתה בודק עם הנמל שלפני שהאונייה נכנסת, אם בבית הערוב, האם הדלק שהוא משתמש הוא נכון או לא, שולח את כזה מטוס, כזה דרון, ובודק אותו מעל הערובה יושב, מביא את התשובה תוך כמה שניות, ויש פה פיקוח מדהים. אז אני רק זורק כמה רעיונות, אבל זה אינסופי בעצם, והחוכמה היא באמת לקבל את הרישיון לעוף במקום, לטוס במקום, ושתיים, לתפור את העסקה עם הגורמים הנכונים, כך שהתזרים המזומנים שיבואו מהשירותים שאתה מוכר, הם כאלו שישאירו לך רווח גדול. ואני חושב שאנחנו מוכיחים את זה כרגע בפיילוט שעשינו שם, ואני מקווה מאוד שבזמן הקרוב אנחנו נשמע על עוד ניסיונות והגדלת הסיפור. מעולה. תודה רבה, שלומי. תודה. תודה, תודה על הזמן. אני ממשיך בעצם למישור השני שדיברתי לגבי איך אנחנו מתעסקים בשיווק ובמחירות ומגדילים את הרווינים של החברה. האזור הנוסף זה בעצם שימוש של הקור טכנולוגי שלנו בשווקים, שרובוטיקס לא הייתה מצויה שם עד עכשיו, אבל שווקים בהחלט עם פוטנציאל גדול, שלוקחים את טכנולוגיית הליבה, ושאני אומר טכנולוגיית ליבה, אני מתכוון לאוטומציה המלאה, לבקרת טיסה המלאה, להחלפת צוללות וסנסורים. לקחת את הטכנולוגיית ליבה ועם התאמה כזאת או אחרת, להביא אותה לידי ביטוי בשוק אחר שרובוטיקס לא הייתה קיימת. ובעצם הדבר הראשון שעשינו בהקשר הזה, חתמנו הסכם עם חברה שנקראת סולארדרון, לניקוי פאנלים סולאריים בעזרת המערכת שלנו, שמה שזה דורש כאן זה בעצם לקחת את הרחפן, לעשות לו התאמה,
כדי שהוא יוכל לנקות את הפאנלים בעזרת לחץ מים, ומה שיפה שמעבר ללחץ מים אנחנו יכולים לתת עוד שירותים על גבי אותה תשתית שיש לנו, אם זה במיפוי טרמי, אם זה סוגי מיינטננס, ואז לתת חבילה כוללת שיכולה להיות מאוד מעניינת. הזמנתי לנושא הזה את שמוליק ינאי, שהוא בעצם הפאונדר של סולרדרון, שאיתם חתמנו את ההסכם, שאני אשמח שמוליק אם תוכל לספר גם למה בחרת ברובוטיקס, וגם קצת על הפוטנציאל של השוק הזה, ואיך בעיניים שלך אתה חושב שאנחנו נבוא לידי ביטוי אחד שהמוצר יהיה מוכן ובשל. אז שמוליק, אני מעביר את השרביט אליך, אתה שומע אותי? כן, תודה רבה למאיר. אז קוראים שמוליק ינאי, אם חלקכם... סליחה רגע שמוליק, אני מריץ מאחורה סרטון תוך כדי שאתה מדבר, בסדר? כן. שלום לכולם, קוראים לי שמוליק ינאי, אם חלקכם מזהים אותי או קצת מזהים אותי, זה בגלל שאני האחיו הצעיר של עופר ינאי, הבעלים של נופר אנרגיה. בערך בתקופה שעופר הנפיק את נופר, אני הקמתי את סולרדרון וחיפשנו שותף אסטרטגי טכנולוגי לבעיה שהיא באמת בלתי נתפסת בממדים שלה, בנושא של ניקוי פאנלים סולאריים. היום השוק הסולארי שצומח בקצבים אדירים, אנחנו מדברים היום על 7.5% מהחשמל בישראל היום הוא באנרגיה סולארית, ב-2030 אמור להיות כבר 30% מהאנרגיה, לפי נתונים של משרד האנרגיה. התחום הזה מאוד צומח, ואנחנו רואים את הקונגלומרטים שקמים בנושא, אבל יש בעיה אמיתית עם הנושא של הניקיון והתחזוקה של הפאנלים הסולאריים. מאוד בעיות עם הפתרונות הרובוטיים הקיימים, ובכלל 90% מהשוק העולמי היום עדיין משתמש בפתרונות ידניים מאוד פשוטים. אנחנו בעצם הבאנו את חיל האוויר למשימה הזאת, התקשרנו עם סולרדרון בגלל שבאמצעות המערכת המודולרית שלהם שמאפשרת החלפת בטריות, נוצר לי בעצם זמן טיסה רציף בשעות שלא פוגעות בפאנל, אי אפשר לבצע שטיפה של פאנלים סולריים באמצע היום, זה יכול... ההפרשת טמפרטורה בין המים הקרים לפאנל הרותח יכול לייצר מיני קרקס, שלאחר מכן יפגעו בפאנל, ולכן מצאנו שיטה לעבוד גם בלילה, גם בשעות שהן היום בלתי אפשריות לשטיפה על ידי עובדים ידניים, ובעצם הרחפן היום מסוגל לעשות דברים שאין היום טכנולוגיה שיכולה לתמוך בזה, למעט הטכנולוגיה של רובוטיקס ושלנו. אנחנו מדברים על ניקיון של יותר מ 100,000 פאנלים בשנה, זה מאפשר לנו לטפל בפרויקטים כמו 25 מגה, לייצר 5 שטיפות, פרויקטים גדולים ומגוונים, ואני מאמין שבשנים הקרובות, גם אם מה שנקרא נפגע ב-10% מהתוכנית העסקית המשותפת שלנו, אנחנו נגיע למחירות מהותיות מאוד של עשרות מיליוני דולרים. הרעיון המדהים פה, שאולי מאיר תאר את הסרט של של הניסוי הראשון שלנו, הרעיון המדהים פה, הניקיון האמיתי של פאנלים סולאריים יכול להתבצע באמצעות נוזל, מים מרוקחים שלא יפגעו אחר כך בשלדה של הפאנל. תחשבו למשל לשלשת יונים, מאגרים מצפים שאתם רואים אותם עכשיו מחוברים חדשות לבקרים, לשלשת יונים באמצע פאנל מייצרת את אותו נזק או אותה אובדן תפוקה של הפאנל, בדיוק כמו אבק על פאנל שלם. זה נקרא hot spot, זה מייצר מצב שאותה נקודה הפאנל לא קולטת שמש, הפאנל עצמו מפצה על כך באמצעות עודף הזרמת משאבים לשם, זה מייצר חימום יותר גדול של הפאנל, ובעצם מאבד מהתפוקה שלו בין 20-25%. לבוא לדעת באמצעות המערכות של אירובוטיקס ושל סולרדרון, לבוא לדעת גם איזה פאנלים התלכלכו מלשלשת יונים באותה נקודת זמן ביום, לבוא לשטוף את הלכלוך הזה שהוא יכול לשטף רק על ידי נוזל ולא על ידי ניקוי יבש, אני חושב שזה נותן לנו יתרון מהותי ומשמעותי בתחום, ואני חושב שאתם רואים פה כבר בניסוי הראשון, בפרויקט הראשון שלנו, שאגב בקרוב נעשה פיילוט עם אחד הגופים הגדולים בישראל,
לגביו, זה מראה את היכולות ואת ההתמודדות הגדולה. כמו שמאיר ציין, אנחנו ניתן בנדל לחברות אנרגיה, לא רק שטיפה, אלא גם מייטננס, יש עין בשמיים, יש הבטחה, יש ניטור, יש הרבה מאוד דברים שהצרכנים של הפאנלים הסולאריים צריכים, ואני יושב עם אחד כזה על קערת קוסקוס פעם בשבוע, אז אני יכול להגיד לכם שאני יודע מה הם צריכים, שאנחנו יכולים לספק אותה וחברות אחרות לא. הדבר אני חושב הכי גדול והכי משמעותי, זה העובדה שאנחנו נמכור שירות. אנחנו נגיע לחברות ונמכור להם שירות, הרחפן יהיה אצלם, וכמה שמשלמים בשנה על שטיפה, הם פשוט ישלמו לנו, לא יהיה להם עלות ראשונית. זה הבעיה הכי גדולה בכל החברות האלה שעושות אדון מאוד יקר. גם חברות רובוטיקה וגם אריסטי, הם שמות אדון מאוד מאוד יקר של מיליוני דולרים על פרויקטים. לא תמיד חברות מסכימות לשים את זה, להוציא את ההוצאה הראשונית הזאת מהכיס, לא תמיד יש גוף שמממן את הנושא הזה. אצלנו אנחנו באים, פורסים את הקפסולה, מתממשקים לתקופה שהלקוח רוצה, ויכולים להעביר את הקפסולה ממקום למקום. זה נותן לנו יתרון אדיר באפסקייל, ואני מקווה שתראו את זה בתוצאות בשנה, שנתיים הקרובות. אולי שמוניק, תודה רבה. אני רק אגיד שהסרטון שאתם רואים כאן זה בעצם אפטיפוס ראשון, שלקחת את היכולות להתאים את המתעד, שבמקום במקרה הזה מצלמת וידאו, אז זה לוקח ממש משאבה, שיודעת לדחוף את המים איפה שצריך, יודעת למלא את עצמה באופן אוטומטי בעזרת תחנת העגינה, ועל בסיס הדבר הזה בעצם התפתח המוצר הסופי. אז שמוליק, תודה רבה על הזמן. Okay. אני ממשיך לשיתוף פעולה הבא שלנו שדיברנו עליו, ששוב, לקחת את הטכנולוגיה ליבה לאזורים אחרים ושווקים נוספים. דבר מאוד מעניין זה ההסכם שחדמנו עם זאפ לאחרונה, ועוד מעט יעלה ארנון שיסביר על זאפ ובכלל הפוטנציאל שיש בעולם הזה של המיגור מחלות וספציפית מלאריה. ואנחנו ראינו בשיתוף פעולה, זה קודם כל אותי באופן אישי זה מאוד מרגש, אני חושב שאפליקציה שעוזרת להציל חיים ולהיות משמעותית באזור הזה זה משהו שבטח רובוטיקס תהיה שמחה מאוד להיות פה חלק, והיתרון שלנו כמו שאני רואה את זה, זה באמת להביא את המיפוי האווירי שיעזור לחקירה האפידמיולוגית כמה שיותר מהר, ואני בטוח שארנון ידע להסביר את זה הרבה הרבה יותר טוב ממני, אז ארנון, א' תודה על הזמן וב' אני מעביר את זה אליך. תודה רבה מאיר. אז באמת אני אספר לכם על השיתוף פעולה האסטרטגי שלנו עם אירובוטיקס, מה שאולי מאיר לא יודע, שביום שבו יצאנו לתקשורת עם אירובוטיקס, קיבלנו טלפונים ממוזמביק, ממדרום אפריקה, זאת אומרת באמת זה הפך אותנו לאטרקטיביים, שזה משמח אותנו ואת אירובוטיקס. זאפ היא סטארט-אפ, חברת בת של סייט אבחון, שבעצם מתמקד במיגור המלאריה. המוצר הראשון של סייט היה מוצר לאבחון מלאריה, מה שזאפ עושים זה מתרכזים במקורות המים, בטיפול, ייבוש, ריסוס של מקורות המים העומדים, כמו אבותינו החלוצים. מלאריה זאת אחת המחלות הקטלניות בעולם, הורגת כחצי מיליון איש בשנה. היום כבר לא צריך להזכיר שמגפה בסדר גודל כזה גם פוגעת בכלכלות אפריקה בצורה אדירה, 30% למדינה שיש בה מלאריה. ובעצם המדינות יש להם אינטרס למגר מלאריה. בעשר שנים האחרונות המיקוד של ארגון הבריאות העולמי היה בקילות ובאבחון, אבל היום ארגון הבריאות העולמי מבין שמכל מיני סיבות הכלים האלה די מיצו את עצמם והולך לעבור לשלב הבא. עכשיו, איך מדינות מיגרו מלאריה בהיסטוריה? התשובה היא אחת, אופרציה. למצוא מקורות מים, למצוא בתים, לרסס אותם, לעקוב אחרי ערים אדומות ולרסס אותם שוב. ואת כל הדברים האלה זאפ מאפשרת, זאפ פיתחה בינה מלאכותית שמתבססת על תמונות לוויין, מתבססת על תכונות של יתושים וסימולטורים של תכונות של יתושים כדי לומר מה לעשות ומתי, כאשר את הקומפוננטה של זיהוי מקורות המים, אנחנו כרגע עושים, כרגע יש לנו שני אופנים שאנחנו עובדים בהם, אחד זה רגלית ואחד זה עם רחפנים במסגרת שיתוף פעולה שקיבל גרנט הקרן של ביל ומלינדה גייטס, ובעצם השלב הבא של זאפ הוא השיתוף פעולה עם אירובוטיקס, שבו אנחנו נאתר את מקורות המים העומדים בעזרת אירובוטיקס. זאת אומרת, אנחנו שמים מערכת שלהם, והמערכת שלהם סורקת לנו 80 קילומטרים רבועים ברזולוציה מאוד גבוהה, ברמת אמינות מאוד גבוהה, יכולת שלנו לשלוט בתוכנית הסריקה הזאת. זאת אומרת, אני יכול להגיד לו, תשמע, את כל ה-80 קילומטר תסרוק פעם אחת, ואת ההוטספוט, את המקום שממנו אני מפחד, תסרוק שלוש פעמים.
זאת אומרת, יש לי פה גם גמישות, ולאלגוריתם שלי יש גמישות להכתיב לרובוטיקס מה לעשות. זהו, הסיפור הזה יכול לתרום להאצה, כן? אם יש לי מחוז שדורש, שפתאום יש שם התפרצות של מלאריה, ואני חייב מענה מאוד מהיר, אני לא יכול לעשות את זה רגלית, ורובוטיקס נותנת לי פה כלי מדהים. עכשיו, זאפי, כמו שאמרתי, בקשר עם הקרן של ביל ומלינדה גייטס, בקשר, זכינו באקס פרייז, כמו שאתם רואים, ב$3 מיליון, מקום ראשון מתוך יותר מ-10,000 חברות שניגשו לתחרות הזאת. אקס פרייז, התחרות הזאת כמו Space.il. בנוסף, אנחנו עבדנו באתיופיה, בטנזניה, בקניה, בדרום אפריקה, בסאוטומה, בגאנה. זאת אומרת, יש לנו כבר איזשהו טראקשן, אנחנו בתחילת השלב המסחרי שלנו. זהו, המלאריה זה כמובן התחלה, התחלה אדירה. נפתור את המלאריה או נפתור את המלאריה במדינה אחת, אז גם מבחינה מסחרית וגם מבחינת הצלת חיי אדם עשינו משהו מדהים. יש עוד מחלות, כמו למשל מחלות הדנגי והזיקה. אתם בטח שמעתם על התפרצות הזיקה בדרום אמריקה שהייתה לפני כמה שנים, אבל הדנגי והזיקה הם מכים כרגיל. עם מאות מיליוני חולים בשנה, וכמובן שאנחנו עם פנים קדימה גם לעבר המחלות האלה, וגם שם השיתוף פעולה עם רובוטיקס יהיה מדהים. אני אסתכל רגע אם יש שאלות, אין שאלות. אני אגיד, ארנון, שאני חושב שמה שיפה במודל הזה, שבעצם הוא בסופו של דבר לפי שטח, זאת אומרת, גם זאפה הם עובדים לפי שטח מסוים. מצד אחד זה היתרון, כאילו שרובוטיקס יודעת להביא לשולחן, אני חושב שהחיבור עם זאפ גם מביא את זה לידי ביטוי, ומצד שני הפוטנציאל הוא כתלות בשטח, אז אם אתה טיפה יכול לגעת על הפוטנציאל או על השטחים הרלוונטיים שזאפ פעילה שם, ואיך זה יכול להשפיע על השטחים. כן, אז בשלב הפיילוט אנחנו מדברים על פיילוט בשטח של בערך 400 קילומטר רבוע, זה כנראה באיס אוטומה, אנחנו מתחילים ללמוד עכשיו את הרגולציה, כבר התחלנו לקבל משם סימנים חיוביים, אבל בשלב השני אנחנו מדברים על מדינות של, למשל בגאנה יש 200,000 קילומטרים רבועים, כן, אנחנו מדברים על מדינות שהן, השטח שלהן הם פי 30 משטח מדינת ישראל, אז ואנחנו, לפי התוכנית העסקית שלנו, עד שנת 2026 יהיה לנו 6 או 7 מדינות כאלה, אז אתם יכולים להגיע לבד החישוב של מיליוני קמר רבים, והמון המון תחנות של רובוטיקס, זה ככה עם בעזרת השם המודל עסקי שלנו, של רובוטיקס יממש את עצמו. הסיבה שאני מאמין שכן ומקווה שכן, זה שאנחנו פותרים פה למדינות בעיה מאוד גדולה, זאת אומרת אם אנחנו נותנים תגובה מאוד טובה למלאריה במדינה, אנחנו חוסכים למדינה המון המון כסף ומייצרים צמיחה של המון כסף. זאת אומרת, עבור מדינה למגר מלאריה זה עניין של מיליארדי דולרים, זה רווח של מיליארדי דולרים בגלל כל הכסף שזה עולה. לגבי הריסוס, אנחנו מתחילים בסריקה, הריסוס זה יהיה השלב הבא של השיתוף פעולה, כרגע אנחנו עוד לא מתעסקים בזה, אבל כמובן שזה קומפוננטה מאוד חשובה, וזה שראינו חלק ממה שעזר לנו לחתום על החוזה הזה, זה גם היכולות המדהימות של רובוטיקס בתחום האוטומציה, גם הניסיון שטח שלהם, הארדקור, זאת אומרת, מערכת שהשתכננו שהיא לא רק, יש לה יכולות תיאורטיות, אלא יש לה יכולות תיאורטיות גם ברוחות חזקות, וגם במזג אוויר קשים, כמו שיש לנו בחלקים מאפריקה. גם היכולות, למשל היכולות שהם הוכיחו בתחום שטיפת הסולר, פאנלס, זה יכולות שבעתיד יכולות להתרגם לריסוס, שזה כמובן חשוב. זהו. מעולה. תודה רבה, ארנון. תודה רבה לכם. תודה על הזמן. אני עובר בעצם למישור השלישי, שעוד פעם, ההסתכלות והפוקוס של החברה זה איך כרגע מתמקדים בשיווק ומחירות. אז דיברנו על הקור ביזנס, דיברנו על הקור טכנולוגי, ועכשיו זה באמת השיתופי פעולה האסטרטגיים או הטקטיים בשביל להגדיל את התובנות, יישומים, יכולות שאנחנו נותנים ללקוחות שלנו ועל ידי זה גם להגדיל את הרבניו שלנו. וזה המשקפת שאנחנו מסתכלים על השיתופי פעולה. זה או להגדיל את מרחב הסנסורים שנמצאים בתוך תחנת העגינה, או להגדיל את יכולות התובנות שאפשר לעשות על הדאטה המדויקת שאנחנו אוספים, או בעוד מוצרים טקטיים שאנחנו יכולים להחדיר אותם בעצם ללקוחות שאנחנו נמצאים שם
בקור ביזנס שלנו. השני הדברים שחתמנו עליהם היו בשיתוף פעולה לאחרונה, זה אחד עם חברה שנקראת סרדה, חברה ישראלית, שבעצם יש לה סנסור שיודע לאחוז שטח, ובעזרת הסנסור הזה אנחנו בעצם יכולים להביא לידי ביטוי עוד את הכלי יכולת אספת מידע שלנו ללקוחות הקיימים, ולכן עבורנו זה עוד פעם להרחיב את השירותים שאנחנו נותנים ללקוחות, ושוטספוטר, שזאת הדוגמה שאתם רואים מצד שמאל, שוטספוטר זה בעצם חברה אמריקאית, היא גם נסחרת בנאסדק, שהם פיתחו חיישנים אקוסטיים שמפוזרים במרחב האורבני, שבעזרתם אפשר לזהות את הנונצדיק של ירי, במידה וקורה ירי במרחב האורבני. זאת אומרת שברגע שמתרחש ירי, אז א', הם יודעים להבחין שזה ירי ולא זיקוק, וב', הם יודעים להוציא את הקורדינטה המדויקת שלו בסדר גודל של 10 שניות. ועל ידי זה לשלוח את כוחות החירום למקום. בחלק מהפעמים הכוחות מגיעים בזמן וכם לעשות עם זה משהו, בחלק הם לפחות יודעים שהיה ומתחילים לחפש ראיות. השיתוף פעולה הזה בעצם בא להביא את היתרונות של הרובוטיקס לטכנולוגיה של שוטספוטר, וביחד לייצר כאן איזושהי סינרגיה מאוד מעניינת. שמה הסינרגיה הזאת אומרת? שאם יש ירי, שוטספוטר מגלים את זה, באופן אוטומטי הרחפן שלנו כבר יסתכל על אותו נונצדיק רלוונטי, ועל ידי זה יוכל להעביר פיד בווידאו ריל טיים לחמ"ל של כוחות הביטחון, לנהל את האירוע בצורה תפעולית ואפילו לאסוף ראיות אמיתיות בזמן אמת. הסרטון הבא שאני אציג כאן זה סרטון שממחיש את השיתוף פעולה ולאן הוא יכול בעצם ללכת בעתיד. כמו שאתם רואים, בעצם היכולת והקור טכנולוגי של החברה יכולה להביא אותנו למגוון שווקים רלוונטיים, ועוד פעם, הפוקוס שלנו שיווק ומחירות, ולחפש את השווקים האלה שאנחנו יכולים לבוא לידי ביטוי בזמן קצר, ולא עכשיו כל מיני דברים שיקרו זמן ופיתוחים רבים, אלא באמת להכות בברזל עכשיו שהוא חם, הטכנולוגיה שם, הרגולציה עברה את מרבית הדרך ובחלק מהטריטוריה כבר מאפשרת לנו לטוס בצורה חופשית, ועכשיו זה הזמן שלנו להגדיל את הפעילות בקור ביזנס, להגדיל את השווקים הנוספים בעזרת הקור טכנולוגי, ולהוסיף שיתופי פעולה שיגדילו את סל המוצרים שאנחנו נותנים ללקוחות שלנו. באמת בחודש וחצי האחרונים אנחנו התקדמנו בשלושת המישורים האלה, אם זה הפעילות שיש לנו באמירויות, אם זה ההסכם שחתמנו עם המפיץ הווייטנמי על בסיס התחנות שלנו, אם זה הפרויקט המוצלח שסיימנו בסינגפור לפני מספר שבועות, השיתוף פעולה כמובן בהסכם שחתמנו עם סולרדרון, עם זאפ, והשיתופי פעולה עם שוטספוטר והעין השלישית. מה שבאמת אני מקווה שיניב את הפירות בצורה יחסית מהירה, ויקח אותנו למקום שאנחנו מקווים להיות שם יחסית מהר.